פרק י"ג. ביום ההוא נקרא בספר משה באוזני העם, ונמצא כתוב בו, אשר לא יבוא עמוני ומואבי בקהל האלוהים עד עולם. כי לא קידמו את בני ישראל בלחם ובמים. ויזכור עליו את בלעם לקללו, ויהפוך אלוהינו הקללה לברכה. ויהי כשומעם את התורה, ויבדילו כל ערב מישראל. ולפני מזה אלישיב הכהן נתון בלשכת בית אלוהינו קרוב לטובידיה, ויעש לו לשכה גדולה, ושם היו לפנים נותנים את המנחה הלבונה והכלים ומעשר הדגן, התירוש והיצהר, מצוות הלוויים, והמשוררים והשוערים ותרומת הכהנים. ובכל זה לא הייתי בירושלים, כי בשנת 32 לארתחשסט, מלך בבל, באתי אל המלך, ולקץ ימים נשאלתי מן המלך. ואבוא לירושלים, ואבינה ורעה אשר עשה אלישיב לטובידיה, לעשות לו נשכה בחצרי בית האלוהים. וירע לי מאוד, ואשליך את כל כלי בית טובידיה החוץ מן הלשכה. ואומרה, ויתהרו הלשכות, ואשיבה שם כלי בית האלוהים את המנחה והלבונה. ואדעה כי מניות הלוויים לא ניתנה, ויברחו איש לשדהו הלוויים והמשוררים עושי המלאכה. ואריבה את הסגנים ואומרה, מדוע נעזב בית האלוהים? ואקבצם ואעמידם על עומדם, וכל יהודה הביאו מעשר הדגן והתירוש והיצהר לאוצרות, ואוצרה על אוצרות של מיה הכהן וצדוק הסופר ופדיה מן הלוויים, ועל ידם חנן בן זכור בן מתניה, כי נאמנים נחשבו, ועליהם לחלוק לאחיהם. זוכרה לי אלוהי על זאת, ואל תמח חסדי אשר עשיתי בבית אלוהי ובמשמריו. בימים ההמה ראיתי ויהודה דורכים גיטות בשבת, ומביאים הערמות ועומסים על החמורים, ואף יין, ענבים ותאנים וכל מסע, ומביאים ירושלים ביום השבת, ואעיד ביום מכרם צייד. והצורים ישבו בה, מביאים דג וכל מכר, ומוכרים בשבת לבני יהודה ובירושלים. ואריבה את חורי יהודה, ואומרה להם, מה הדבר הרע הזה אשר אתם עושים ומחללים את יום השבת? הלכו עשו אבותיכם, ויבא אלוהינו עלינו את כל הרעה הזאת ועל העיר הזאת, ואתם מוסיפים חרון על ישראל לחלל את השבת. ויהי כאשר צללו שערי ירושלים לפני השבת, ואומרה, ויסגרו הדלתות, ואומרה, אשר לא יפתחום עד אחר השבת. ומנערי העמדתי על השערים, לא יבוא מסע ביום השבת. וילינו הרוכלים ומוכרי כל ממכר מחוץ לירושלים פעם ושתיים. ואעידה בהם ואומרה עליהם, מדוע אתם לנים נגד החומה? אם תשנו, יד אשלח בכם. מן העת ההיא לא באו בשבת. ואומרה ללוויים אשר יהיו מטהרים
ובאים שומרים השערים לקדש את יום השבת. גם זאת זוכרה לי אלוהי, וחוסה עלי כרוב חסדך. גם בימים ההם ראיתי את היהודים הושיבו נשים אשדודיות, עמוניות, מואביות, וביניהם חצי מדבר אשדודית, ואינם מכירים לדבר יהודית, וכלשון עם ועם. ואריב עמם, ואקללם, ואקם הם אנשים, ואמרתם, ואשביעם באלוהים. אם תתנו בנותיכם לבניהם, ואם תשאו מבנותיהם לבניכם ולכם, הלא על אלה חטא שלמה מלך ישראל, ובגויים הרבים לא היה מלך כמוהו, ואהוב לאלוהיו היה. ויתנהו אלוהים מלך על כל ישראל, גם אותו החטיאו הנשים הנוכריות. ולכם הנשמע לעשות את כל הרעה הגדולה הזאת, למעול באלוהינו להושיב נשים נוכריות? ומבני יוידע בן אלישיב הכהן הגדול, חתן לסנבלת האחרוני, ואבריחהו מעלי. זוכרה להם אלוהי על גואלי הכהונה וברית הכהונה והלוויים. ותיהרתים מכל נכר, ואעמידה משמרות לכהנים וללוויים איש במלאכתו, ולקורבן העצים בעתים מזומנות, ולביקורים זוכרה לי אלוהי לטובה.